הורדתי לשפם. כן. לא יכולתי לראות עצמי יותר כמו שהייתי קודם. כל השערות האלה... הרגשתי שאני מסתתר, שאני כאילו מישהו אחר. רציתי לשנות. אני מרגיש באמת שאני מסתתר כבר, כי כבר כמה ימים אני פה בבית, מול הפייסבוק, מול הצג, וזהו, מחלה. פייסבוק הזה מחלה, נכון? לא, אני אגיד לך משהו, אני לא מבין אנשים בתוך המרחב הזה, כאילו, חברים הכי טובים. לא אגיד אנשים, כאילו... גל, כל פסטה מפגרת, כל פנקות הזניחה שאוכל בקנטינה, בטוטו, אני עושה לו לייק. ואני מעלה תמונות עם שאר רוח, עם זווית חדשה, כלום. עומד מיותם, כלום. וליסה, היא כבר שכחה את הימים של הרווקות שהיינו יוצאים, את הזווית של הרווקים. היא מעלה תמונות רק מפינות הליטוף בשבתות. ואני עושה לה לייק, כי לא נעים. צער בעלי חיים. אני רואה 2 hours ago, 2 likes. ליסה. לא תגיד, אז אני לוחץ, והיא כלום, לא תלחץ, לא, אני לא מבין, חברים הכי טובים שלי. אני נפגע מאנשים, ואני יודע שזה שטויות, אבל כאילו, מה לעשות, כאילו, איך להתייחס לזה? אז אני מצמצם נוכחות. אני, כבר הרבה זמן אני חושב לעזוב, אבל זה מפגר, יסתכלו עליי כאילו השתגעתי אם אני אעזוב. יסתכלו עליי כאילו השתגעתי. עזוב, זה לא נכון לעזוב את הפייסבוק. ובאינסטוש, אני אגיד לך, בהתחלה, כאילו האינסטוש היה מרחב שהרגשתי בו בטוח. כי הייתי מעלה תמונות ויותר קל ועושים, פתאום גם באינסטוש, כאילו, לא עושים לייקים. מה קרה לאנשים? כאילו, איפה הפרגון? למה לצמצם באהבה? למה לסגור את הלב? זה מכניס אותי לסרטים לא טובים. אני נכנס לסרט מטורף מכל המדיומים האלה. זה עושה לי רע. אז אני לא יודע איך לצמצם נוכחות במקומות האלה. כי התמכרתי. אני מוצא את עצמי כאילו התמכרתי. והכי נורא זה עם האייפון. כי אני כל הזמן מוצא את עצמי לוחץ ונכנס וזה שואב לי את המוח. אני נשאב, אני נגמר. לא נשאר ממני כלום כבר. לא יודע, אולי אני אסע ללונדון, אולי אני אסע לסטיבן או משהו, לא יודע. רע לי. באמת, לא טוב לי עם כל הדבר הזה, עם כל הטכנולוגיה הזאת שהשתלטה לי על כל התפקוד שלי. רע לי. איך מצמצמים נוכחות? אתה יודע איך לצמצם נוכחות? אתה לא יודע. אף אחד לא יודע יותר.